ת׳ דף ל"ב עמוד א', נתחיל בל"א עמוד ב' במשנה. אומרת המשנה, על שלוש עבירות נשים מתות בשעת לידתן, ישנם שלוש, שלוש עבירות שבהן נבדקות הנשים, ואם הן לא זהירות בהן, הן ימותו מתי בזמן הלידה, על שאינן זהירות בנידה, בחלה ובהדלקת הנר. שלושת העבירות האלו, כביכול שלושת המצוות האלו, מוטלות על האישה, ואם הן לא זהירות בהן, הזמן שיפרעו מהן זה בזמן הלידה. שאת הגמרא, נידה מה הייתה אם הם, ומבררת הגמרא מה המקור לכך. אז נתחיל מהלכות נידה, <coughs> שראינו שזה הדבר הראשון שבה האישה נפרעים ממנה. עומר רבי צחוק, היא קלקלה בחדרי בטנה, לפיכך תלכה בחדרי בטנה, היא לא הייתה זהירה <coughs> בדם נידותה, ולכן היא תלכה בחדרי בטנה כאשר היא יולדת. תינח נידה, שאת הגמרא בנידה, זה באמת מסתדר לומר שזה כנגד זה, אבל חלב הדלקת הנר, מה היא כליה מימר? למה שמה האישה נבדה בזמן שהיא לא זהירה, על ההלכלה והלדקת הנר אז היא נענשת בזמן הלידה. כי לדור השאוג ללאי עליידי רב חיסדה, ואומרת הגמרא, דרשה חדשה כדי להסביר את הסיבה לכך. אמר הקודש ברוך הוא, רביעי דם נתתי בכם. כידוע, אדם יכול להחזיק מעמד כל עוד שיש לו רביעי דם. כאשר זה פוחד מרביעי דם, האדם מת. אז רביעי דם נתתי בכם, על עסקי דם הזהרתי אתכם. כנגד זה, הזהרתי אתכם לשמור על דם נידה. ראשית קראתי אתכם, קראתי את עם ישראל, ראשית תבואו איסו, כמו שכתוב בפסוק בירמיה, כינוי לעם ישראל, על עסקי ראשית הזהרתי אתכם, כנגד זה הזהרתי אתכם, ראשית אריססיכם, שתיתנו ותפרישו חלה. נשמה שנתתי בכם קרויה נר, על עסקי נר הזהרתי אתכם, הבאתי לכם נשמה שהיא קרויה נר, כמו שכתוב, נר השם נשמת אדם, ואכן הזהרתי את זה, כנגד זה, הזהרתי <coughs> אתכם על הדלקת הנר. אם אתם מקיימים אותם, מוטב. ואם לעברנו נותן נשמתכם, ממילא שלושת הדברים האלו, שזה קיום האדם, שזה רביעי דם שבאדם, או ראשית, שזה הקיום של עם ישראל, שהם נקראים ראשית, או הנר, שזה הנשמה של האדם, אם אתם זהירים במצוות שכנגדם, אז יש לכם זכות קיום, ואם לא, אז חס ושלום לא. אז הבנו למה הם יכולות להגיע, נשים יכולות להגיע עד כדי מוות, כאשר הן לא זהירות באלו. אבל למה בדווקא בזמן הלידה? אומרת הגמרא, ומה ישנה בשעת לידתן? למה דווקא אז הן נענשות על זה? אם מגיע עונש מוות, עונש מיסה על כזה דבר, תעניש אותם. למה דווקא בשעת הלידה? וכעת מביאה הגמרא חמישה פתגמים שמבארים, וכל אחד יש לו קצת שינוי במשמעות שלו. אומר רובא, נופל תירא חדד לסכיני. אדם רוצה לשחוט שור, אחד המלאכות המורכבות זה להשכיב את השור כדי לשחוט אותו. אבל אם הוא נפל, תקפוץ עליו כעת שהוא על הרצפה, תחדד את הסכין ותשחוט כדי שלא תצטרך לעבוד פעמיים. כך גם כאן, האישה כעת היא נמצאת בזמן שהמזל שלה הוא רע, כיוון שהיא נמצאת כעת בזמן של חולי מסוים, בזמן הלידה, ולכן זה הזמן שנפרעים ממנה גם על דברים אחרים. הבא יאמר תפיש, תירוס אמסה, כאשר <coughs> האמסה, השפחה, מרבה בהתרסה, מתחצפת הרבה, אז לא על כל, על כל התחצפות, אז האדון שלה נותן לה עונש, אלא בחד מכתר אל עבי, במכה אחת, מכים אותה על הכל. כך גם פה, האישה נענשה בעונש של צער לידה. ממילא, כאשר כבר יש לה את העונש של צער לידה, שהיא בין ככה אמורה לקבל, אז כעת כבר מענישים אותה על עוד דברים שהיא אמורה לקבל עונש, ולכן מצערים אותה עוד ועוד ועוד, עד כדי שזה יכול להגיע למוות. אבחיזו אומר, שבקה לרבאייה תעזוב את השיכור דמינא שנופיל, אתה לא צריך לדחוף שיכור כדי להפיל אותו תעזוב אותו הוא כבר ייפול מעצמו כך גם פה האישה שנמצאת בזמן לידה היא צריכה רחמים וניסים לצאת מהמצב הזה וממילא זה לא שכעת מורידים אותה למוות אלא היא צריכה להינצל ממילא אם אין לה את הזכות לזה כיוון שהיא לא זהירה בדברים האלו אז ממילא היא מגיעה עד מוות מרוקווה אמר ראייך הגרי כאשר הרועה הוא חיגר, הוא לא יכול לרדוף אחרי הצאן, והצאן בורח לו, ואיזי ראטון, העיזים רצות, אבב רמילי, איפה הוא סוגר איתם חשבון? כשהוא מגיע לגדר ששם נעצרות, והבית דור רכוש כשהם מגיעים לדיר, לבית שלהם, ואז הוא מתחשבן איתם על מה שהם עשו שהם ברחו. כך גם פה, האישה, כאשר היא נמצאת בזמן הלידה, אז זה זמן שנפרעים ממנה בעצם על כל הדברים, וכמו שרש"י אומר, ש... כשאישה היא בבריאות, אז פעמים שהזכויות עולות, ואין כוח במקטרג להזכיר עוונה. אבל כשהגיעה לפתח סכנה וצריכה לניסים, שם מזכירים את העוונות שלה, ומעשיה אם ראויה היא לנס, אם לאו. אבל פה בומה הבב חן וסה, נפיש אחי ומרחמי. על פתח החנות של החנווני, כולם פתאום אחים שלו, אוהבים שלו, רוצים, רואים בן אדם מצליח, ויש לו, אז כולם חברים שלו. אבב בזיוני, אבל אדם שירד מנכסיו, והגיע למצב של ביזיון, לא יחי ולא יאמר רחמה, פתאום אף אחד לא אח שלו, אף אחד לא, לא מהחברים שלו. כך גם פה, בעצם אישה במצב רגיל, אז יש לה הרבה פרקליטים שמסנגרים עליה, אבל כאשר היא נמצאת במצב קשה, במצב של לידה, במצב של חולי, וצריך כעת לבוא ולסנגר עליה, כאן כבר הפרקליטים הולכים, וממילא <coughs> היא צריכה עכשיו את הפרקליטים, אבל באים המקטרגים והם אלו שפועלים את שלהם, כיוון שאין מי כנגד את כל הסנגורים שיש במצב רגיל, כיוון שהיא כבר עכשיו ניצלת במצב שהוראה מזלה. ממשיכה הגמרא, אז ראינו מתי בודקים את האישה, בזמן הלידה, ואז בודקים את מעשיה, וזה השלושת המצוות שמוטלות עליה, שזה נידה, פרשת החלה והדלקת הנר. וגברי איך הם יבדקה, איפה בודקים את הגברים, עומר יש לוקש בשעה שעוברים על הגשר. כאשר הם נמצאים במצב סכנה שהם עוברים על הגשר, בודקים האם ראויים להגיע לצד השני, או שהם לא זהירים במצוות שלהם, וממילא הם לא ראויים לעבור והם ייפלו למטה. שואלת הגמרא גשר ותו לא, זהו, ההזדמנות היחידה לבדוק אדם זה רק כאשר הוא עובר על הגשר, אין עוד הזדמנויות? אומרת הגמרא עמק אין גשר, כל מצב סכנה שאדם נמצא בו, אז מודדים האם הוא ראוי להינצל או לא, על פי מעשיו. וכעת מביאה הגמרא כמה מייסים בעניין הזה. רב לא עבר במברד יוסי ביקום. כשהוא היה עובר את הנהר עם ספינה, הוא לא רצה לעבור ביחד עם גוי, ולמה? עומר דילמה מפקיד פקידלי דיני עלי, או מתפיסנא בעדי, אני לא יודע מה החשבונות שלו, מה העבירות שלו. אולי עכשיו מוטל עליו להתאווה, ואני, כיוון שאני נמצא כאן, אני גם אתאווה בגללו. שמואל לא יעבר במברדיס ביקום. אצל שמואל מצינו שהוא נהג להפך, הוא דאג תמיד שבמעברה, בספינה שהוא עובר, תמיד יהיה שם גוי, ולמה? עומר סיטנה בתראום אלוהי שאלית. או שהשטן שולט באומה הזאת, או באומה הזאת, ובשני אומות יחד הוא לא יכול לשלוט, ולכן הוא תמיד דאג שיהיה פה מישהו מאומה אחרת, וכך הם לא יענשו. רבי ינאי בודק ועובר. רבי ינאי היה בודק את הגשר כשהוא היה עובר, האם זה חזק מספיק, ואז הוא היה עובר. ולמה? רבי ינאי הייתה מדומר לעולם על יעמוד אדם במקום סכנה לומר שעושים לו נס, שמא אין עושים לו נס, שלא ייכנס למצב סכנה. א', כי אולי לא יעשו לו נס להינצל, ואם עושים לו נס, מנקים לו מזכויותיו. אז למה הוא צריך שיורידו לו מהזכויות שלו? אומר רבי חנין, מה יקרו? איפה מצינו בפסוק דבר כזה, שעל ידי שמצילים אדם מנס, אז מורידים מהזכויות שלו? כתוב, קטונתי מכל החסדים ומכל האמת. יעקב אבינו אומר, קטונתי מכל החסדים ומכל האמת אשר עשית את עבדך. פסטות הפסוק, אני קטן, אני לא ראוי לכל החסדים שעשית איתי. דורשת הגמרא מה זה קטונתי? מלשון כיוון שעשית איתי כל כך הרבה חסדים, אז ממילא ניקית את כל זכויותיי ומעשיי הטובים, וממילא לכן אני לא ראוי יותר לחסד שתעשה איתי. אז רואים שמנקים לאדם כאשר עושים לו טובה. ממשיכה הגמרא על העניין הזה של מקומות סכנה. רבי זרע ביומד דשוטה לא ינפיק לבני דיקלי. יום שהייתה נושבת רוח חזקה, הוא לא היה יוצא לבין הדקלים, שמא הרוח תפיל את הדקל עליו. עומר הרב בידר, רב יהודה, לעולם יבקש אדום הרכמים שלו, יחלה. שאם יחלה, אומרים לו, אביא זכות ויפטר. זאת אומרת, הרחמים שהוא צריך לא להיכנס למצב של חולי, הם הרבה פחות מאשר הרחמים שהוא צריך כדי לצאת. כיוון שכשהוא כבר נכנס למצב של חולי, כעת הוא צריך להביא זכויות, ולא מספיק תפילה, אלא אומרים לו, תביא זכות, ואז נוציא אותך ממצב של חולי. עומר מרוקווה, מה יקרו? איפה מצינו את הפסוק שמזכיר את העניין הזה? כי יפול הנופל ממנו, כתוב בפסוק כי תבנה בית חדש, ועשית מקה לגגיך, ולא תשים דמים בביתך, כי יפול הנופל ממנו. אדם בונה בית מצווה לעשות מקה לגג, למה? כי יפול הנופל, אותו זה שיפול, הוא יפול מהגג אם לא תעשה מקה. דורשת הגמרא, מה זה יפול הנופל ממנו? מה זה הנופל? כי יפול ממנו. דורשת הגמרא, הנופל ממנו, ממנו להעביר היה, דהיינו, כאשר הוא יפול, עכשיו אנחנו דורשים ממנו להביא היה להינצל, ושלא יקרה לו כלום מהנפילה הזאת. אז רואים שכשאדם כבר נמצא במצב סכנה, אז כבר הוא צריך להביא זכות כדי להיפטר. תנא דבר אבי שמואל מביאה הגמרא דרשה נוספת בפסוק הזה של כי יפול הנופל. כי יפול הנופל ממנו, ראוי זה ליפול מששת ימי בראשית. אומר רש"י כתוב בפסוק קורא הדורות מראש, פסוק בישי. זאת אומרת, הקביש הוא יודע מששת ימי בראשית מה יקרה בכל דור ודור ומה יהיו העונשים וכל אחד יקבל. אז הוא יודע שהאדם הזה הולך ליפול מהגג. אז לכאורה, מובן. מה זה כי יפול הנופל? שהרי לא נפל, והכתוב כרו נופל. התורה כתובה עוד לפני שהאדם הזה נפל, ואנחנו קוראים לו כי יפול הנופל. אם כן, איך אנחנו מדברים עליו בלשון הווה הנופל, אלא בהכרח, כיוון שאנחנו כבר יודעים את זה עוד מששת עשר מי הולך ליפול. אז אותו אחד שנגזר עליו ליפול, אם לא תעשה מכה, הוא ייפול. אז אם כן, למה האדם הזה צריך לעשות מכה? הרי ממור נפשו, אם נגזר עליו ליפול, אז מה הבעיה? אלא שמגלגלים זכות על ידי זכאי וחובה על ידי חייו. אתה, שלא התגלגל על ידך חי... חוב כזה, <coughs> תן לו לקבל את העונש שלו בלי שיהיה לך חלק בזה. תונו רבון מביאה גמרא ברייסן נוספת בעניין של חולי, מי שחלה ונטע למות, אומרים לו יתוודה, שכן כל המומתים יתוודין, ורש"י מביא את המשנה בסנהדרין, שכתוב שעשר אמות ממקום השכילה, אומרים לו תתוודה על מעשיך, כיו... כיוון שכל המתוודה יש לו חלק לא יהיה לו מבוא. אדם יוצא לשוק, זה יכול להיות מריבות, עם גויים, עם יהודים. יהיה דומה בעיניו כמי שנמסר לשרדיות. זאת אומרת, תסתכל עליו כמו אדם שתפס אותו שוטר, וכעת הוא לא יודע לגמרי מה יהיה איתו. חש בראשו, יהיה דומה בעיניו כמי שנתנו בקולר. אדם מרגיש כאבי ראש, חולי. יחשוב כאילו תפסו אותו עם קולר בצווארו, זאת אומרת, הוא נתפס, וכעת הוא צריך להתפלל על זה. עלה למיטה ונפל, יהיה דומה בעיניו כמי שהעלו לגרדום נידון. אדם נמצא במצב של חולי מסוכן יותר, הוא כבר נמצא למשכב, אז שיסתכל כמו שהעלו לגרדום, גרדום זה בית המשפט, ששם יכולים לדון אותו עד כדי מוות, כך יסתכל על עצמו, שכל שקול, העולה לגרדום נידון, אם יש לו פרקליטים גדולים ניצול, ואם לאו אינו ניצול, אדם נמצא בבית המשפט, וכעת דנים אותו, אז אם יש לו סנגורים שסנגרו עליו, אז הוא יכול להינצל, ואם לא, יכול להגיע עד מוות, כך גם אדם במצב של חולי שנפל למשכב, אז גם כי אנחנו אומרים לו, אם יש לך מעשים טובים, אתה יכול להינצל. ואלו הם פרקלטין של אדם, מהם מה הסנגורים של האדם להינצל מהמחלה? תשובו מעשים טובים. וממשיכה הברייסה, ואפילו 999 מלמדים עליו חובה, ואחד מלמד עליו זכות? ניצול. גם אם יש 999 מלאכים שמלמדים חובה, ואחד ילמד זכות, זה גם מספיק שנאמר. כתוב בפסוק באיואיב, אם יש עליו מלאך מליץ אחד מיני אולף, להגיד לאדם יושרו, שהוא יבוא ויסנגר על האדם ויגיד את הדברים הישרים והטובים שבו ויחוננו, הקדוש ברוך הוא יכון אותו וייאמר אומר הקדוש ברוך הוא פדויהו מרדת שחס תציל אותו ממוות אז רואים שמספיק אחד מיני אולף רב, רב לזר בן ארץ לא שר בסגלילי אומר עוד יותר מזה אפילו 999 באותו מלאך לחובה ואחד לזכות ניצול גם אם אותו מלאך שהמליץ לזכות חוץ מהדבר של הזכות הזאת יש לו 999 דברים שבהם הוא טוען עליו לחובה, זה גם מספיק שנאמר, מדייקים את לשון הפסוק, מליץ אחד מיני אולף. למה לא כתוב מליץ מלאך אחד מיני אולף? זאת אומרת, שבתוך אותו מלאך, יש לנו אחד מתוך אלף. זאת אומרת שהוא עצמו טוען 999 דברים לחובה, ואחד לזכות, זה גם מספיק. טונו רבונו, וכעת אנחנו חוזרים לשלוש עבירות שעליהן נשים מתות. על שלוש עבירות נשים מתות יולדות, וכפי שראינו במשנה, רבי אלוזו חולק. אומר נשים מתות ילדות, לא בזמן הלידה כפי שכתוב במשנה, אומר רבי אלוזור, הן מתות צעירות לפני זמנם, ולאו דווקא בשעת, בשעת הלידה. הבכר אומר, בעוון שמחפשות צעד בניהם בשבת. מה שהן מתות צעירות, זה בגלל שיש להם איזשהו מלוכה של שבת שהן עוברות על זה, שהן שמחפשות צעד בניהם בשבת, ועם אלה עוברות על איסור מלבן. ויש אמונה שקוראים לארון הקודש, ארנה, הם מזלזלים. בארון הקודש, כיוון שהם לא, מתקרבים, לא קוראים לזה ארון הקודש, אלא ארון, כמו ארון סתם, ולכן הן מתות צעירות. תניא רבי שמואל בן אלוזר אומר, בעוון שני דברים עמי ארצות מתים. אז שקוראים לארון הקודש ארנה, וכפי שהזכרנו קודם, הם לא קוראים לארון הקודש אלא ארון, ואז שקוראים לבית הכנסת בית עם, דהיינו מקום כינוס של עם, שזה גם לשון ביזיון. זה הרי בית הכנסת, זה לא סתם מקום של התאספות אנשים. תניא רבי יויסיואימר, שלושה בדקי מיתן באישה ישנם שלושה דברים שבהם אנחנו בודקים את האישה, האם <coughs> היא ראויה לחיות או למות. ואמרי לו שלושה דבקי מיתה. יש גורסים בברייסה בשם רבי יוסי, שלושה דבקי מיתה. דהיינו, שלושה דברים שמדביקים בה את המיתה. נידה וחלה והדלקת הנר. ומבארת הגמרא את שני הלשונות. חדקי רבי אלוזוב לא חדקי רבונון, הלשון של שלושה דבקי מיתה, שזה לשון שנדבק בה מיתה עדיין זה הולך כרבלוזו שאומר שהן מתות צעירות. אז זה מלשון נדבק בה, לפני הזמן היא מתה. והלשון של בדקי מיטה, שזה בודק אותה, זה הולך כרבונו שהם אמרו שזה בזמן הלידה, בודקים אותה אם היא ראויה להינצל או לא. אז אם כן, היה לנו כאן את השלוש עבירות של נשים מתות בזמן הלידה, אם הן לא זהירות בחלב, נידח חלה ולקת הנר. הבאנו את המקור לכך, כיוון שהם, כיוון שזה הקיום של עם ישראל, שזה הרביעי דם, או הריישי, שעם ישראל נקרא. או הנר, הנשמה של האדם שנקראת נר. כנגד זה יש את שלושת המצוות האלו, אם היא לא זהירה בזה, על אין לה זכות קיום. הבאנו למה דווקא בזמן הלידה, הבאנו חמיש, חמישה פתגמים לבאר מה קורה דווקא בזמן הלידה, שאז היא נענשת. בגברים, הזמן שהם נענשים, שבודקים את מעשיהם, ובכל המצב של סקונה. הבאנו שלגבי גשר היה מנהג רב, לא, עלה, כאשר יש שם גוי, שמא הוא אמור לקבל עונש, הוא לא רצה להיענש איתו, שמואל אמר דווקא כאשר יש גוי אני יעלה, כיוון שהשטן לא שולט בשני אומות, וראינו גם את המנהג של רבי ינאי, שהוא היה בודק את הגשר, ואז הוא היה עובר, היה בודק את הספינה, את הסירה, לפני שהוא היה עולה, ורק אז הוא היה עולה כדי שלא יהיה לו נס, כיוון שאין סומכים על הנס, וכדי שלא יקטין לו מהזכויות. הבאנו, צריך לבקש אחריו לפני שהוא חולה, כדי שאם יחלה אז כבר צריך להביא מעשים טובים כדי להינצל, ואמרנו, כתוב כי יפול הנופל ממנו, מזה למדנו ממנו להביא ראייה, עוד רשע אמרנו ייפול הנופל, שמגלגלים חוב על ידי חייו ולכן למרות שהוא כבר נגזר עליו משישה שנים בריישיס ליפול, בכל אופן שזה לא ייגרם על ידך ולכן תעשה מעקל הגג. אמרנו ברייסה, מי שחלה ונטה למות, אז שיתוודה, והבאנו שכאשר הוא נופל למשכב, אז הוא צריך להסתכל על עצמו כאילו הוא נחשב לפני משפט שיכול להגיע עד כדי מוות, ועל ידי המעשים הטובים שלו הוא ינצל, ואפילו מלאך אחד מתוך אלף. הרב לוזור בן השבע בזג לילי אומר אפילו בתוך אותו מלאך יש אחד מתוך אלף שהוא אומר לזכות זה מספיק. הבאנו מחלוקת האם השלוש עבירות האלו גורמות למיטה דווקא בזמן הלידה הרב לוזור אומר לא לו, הכוונה שהן מתות לפני הזמן צעירות והבאנו לפי זה גם את הברייסה של מיטה או בדקי מיטה אם זה דבקי מיטה זה הכוונה שכמו רב לוזור שזה מתות צעירות לפני הזמן לא קשור ללידה אם זה בדקי מיטה זה בודק אותה בזמן הלידה אמרנו שעמי הארצות מתות, הארצות מתים כי הם קוראים לארון הקודש ארון ולבית הכנסת בית עם. אמרנו כאן שרב אחס עובר שמה שהן מתות צעירות זה בגלל שהן מחפשות צעד בניהם או שהן קוראים לארון הקודש ארון וסתומה.